היי לקוראי ישראל היום, היום במדור שלי מתלבשים מאלף עטף, אנחנו מארחים את אפרת אנזל, מנחת הטלוויזיה והלגמרי דוגמנית בפוטנציה. בואו איתי תראו מה קורה מאחורי הקלעים של הפקה שהולכת על צבעים של שחור, אדום, לבן, כך החליט הדידו, הסטייליסטית של אפרת שגם מלבישה אותה בתוכניות הטלוויזיה ובסדרות שהיא משחקת. יש לאפרת מה להגיד על חוק הדוגמניות, כדאי להקשיב לה. אופנה זה משהו שלוקח, שעם השנים אני מבינה שהיא יותר ויותר בנשמה, כלומר, זה הרבה מעבר לעלעל בלאישה בתור לספר. אני מאוד אוהבת לדעת מה אופנתי כרגע, ולהתאים את זה לסגנון שלי, שיש לי את הסגנון שלי המובהק שלי בעיניי. בואי תגדירי אותו. השלד הוא פאנק רוק עם אלמנטים גותיים. תמיד יש לי תקופות שאני יותר מגזימה בזה, קצת כמו עכשיו בתקופה הזאת. זה לוק שמתאים יותר לחורף. בקיץ מאוד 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 קשה לי, אבל גם בקיץ אני אלבש גופיית סבא, אבל עם גורמטים, ואני הראשונה לשמוח שחוזרת עונת המגפיים והניטים, ממש. אז תמיד למצוא איך בתוך משהו אופנתי, למצוא את הדברים שלי. נגיד הטרנד של הקלר בלוק, אין מצב. על פי חוק הדוגמניות החדש, אני לא יכולה לדגמן. שאת מבינה את הבעיה בחוק הזה? אנורקסיה זה לא משקל הגוף שלך, אנורקסיה זה תפיסת הגוף שלך. ואם הגנים שלך הם כאלה שאת בחורה רזה, אז באמת, והראש שלך בסדר, ואת מבינה ואת יודעת שאת רזה, אז את לא אנורקסית. אני גם מבינה כמה זה בעייתי, את יודעת, שבנות בנות 14 ו-15 מנסות להיות כל כך רזות, וזה המודל שלהם לחיקוי. יש פה איזושהי בעייתיות. אבל בסופו של דבר, היישום של החוק מבחינתי הוא קצת פספס את המטרה. תקשיבי לי, אני רוצה לראות את גל גדות על הילון. היא הבחורה הכי יפה והכי סקסית בעיניי וכל כך כל כך מהממת. תנו לה לעבוד.